שופינג אייל שמח חברים, אנחנו בבייבי סטאר מתחרפנים כמו תמיד יחד איתכם. אז ככה, מה יש לנו בשופינג אייל? כל החנות, כל המוצרים, כל האתר שלנו בהנחות מטורפות. אני ממליץ לכם להיכנס אלינו או לאתר או לסניפים. שידות, מיטות, עגלות, כיסאות, מוצצים, בקבוקים וכל הצעצועים, כל מה שרק תחלמו במחירים חסרי תקדים. אנחנו כאן בבייבי סטאר מתחייבים למחיר הזול ביותר ולשירות מספר אחד. שיהיה לכם במזל טוב.